פסטיבל השיק ממש לאחרונה את הטעם שלו עם אקסל, וביקשתי ממנו שיביא לי כמה פחיות, אבל הוא לא הסכים בשום פנים ואופן, ומאז חיפשתי את זה בלי סוף בכל מקום ולא מצאתי. אז לי נמאס. אני החלטתי שאני הולך לבית של פסטיבל ואני פורץ לו הביתה ולוקח כל פחית שאני רואה. הגעתי לבניין שלו והוא גר בבניין מעל ל-60 קומות. עליתי במעלית והגעתי, ולא היה לי שמץ איך אני פורץ עכשיו דלת, אך לפתע ראיתי פסל שמחזיק את המפתח לבית. כמה טיפש פסטיבל יכול להיות? אז פתחתי את הדלת בצורה רגילה מאוד, בלי שאף אחד שם לב. נכנסתי וראיתי את פסטיבל יושב ועובד, והוא לא שם לב אליי. חיפשתי בכל הבית של פסטיבל איפה הפחיות, עד שלפתע ראיתי דף שרשום שהאקסל שלו שם. הלכתי, פתחתי את המקרר ומצאתי אותו. שתיתי והטעם המשמשי הפרסקי שלו פיצץ לי את המוח. עד שזה קרה. אוהד? מה אתה עושה לי בבית, אחי? מה, אני עושה לך בבית? מה אתה עושה בבית שלך? ולקחתי את כל הפחיות שראיתי וברחתי.